שלום מיטל. שלום. בואי תציג את עצמך בפני הצופים שלנו. אני מיטל, בת 29 מהוד השרון. באתי לקובי במטרה להוריד אחוז השומן ולרד במשקל. ואכן הצלחנו. כן. מה דעתך באמת על שיטת ההרזייה של דוקטור קובי עזרא? מאוד טובה, קלה ליישום, אין הרבה הכנות, כלילה. כמה ירדת בעצם? ירדת? ירדתי 9 קילו. עם כמה אחוזי שומן? הורדתי אחוזי שומן. מה איתם התחלנו? התחלנו עם 37, היום אני 29 וחצי. אוקיי, אוקיי. בפרק זמן יחסית מאוד קצר, שגם הייתי בחול וגם הייתי בטיפול. גם נהנית שם בחול. כן, חגגתי ובכלל סובלת. אוקיי, מקבלת תגובות מהחברה? מאוד, פידבקים מאוד טובים, שאני בשלב של הרזה שאף פעם לא ראו אותי. אני מרגישה טוב עם עצמי, בכלל. בגדים ישים עלייך טוב כמו שצריך. כן, נובשת בגדים, הכל נכנס פנימה, מתהדק לו. ללא ספורט, ללא ספורט. זהו, זה חייב לציין, כן, נכון. אני עצלנית ואני לא אוהבת ספורט, ורואים את זה טוב, זה מאוד יפה. מצוין. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא בהיכרותך איתו באופן אישי? קודם כל, הוא מאוד נחמד, מתחשב, רגיש, כדי שזה תהליך נפשי ורגשי לא קל. ותמיד גם שהוא נותן תפריטים ועצות, הוא תמיד מוכן לשמוע מה אפשר לעכל שזה יעבור הכי חלק שאפשר. ופשוט כיף להיות בחברתו בזמן העיות. מצוין, תודה רבה. גם לך. ביי ביי.